לכולם, שוב שמי שרונה מפמילי חיפה, שיעור עיצוב וחיתוב לכל הרמות, לכל הגילאים. קדימה, סטפ טאץ' ימינה, גו, וואן. אני רוצה לברך אתכם בשבוע טוב ומבורך. אנחנו ממש קרובים להיפגש אחת עם השנייה, אחד עם השני. יש? סטפ קרל, וואן. מפגישת הידיים כדי לעבוד סימטרי על הכתפיים, על הגב ולעלות דופק. אני מושך את התנועה, מרימה את העקב לישבן. שתיים, כל רגל, וואן. Two, three, four, five, six, seven, eight, דרוך ימין, סליחה, התבלבלתי בצדדים. Step, walk, מה קרה? מה? Then, walk, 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 again. ספקולטיביות, טפ, טפ, walk on a step, on a step. שימו לב עכשיו, או 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, walk. שמאל מתחיל, נוגעת ומתחילה לקפוץ, וימין. מוכנים? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, די, left. Spit it out. זריזות רגליים. Out, in, out, in. שהכתפיים משוחררות. והבטן פנימה. עולים, יורדים, מרש. ידיים זזות. תנסו, מי שאין לו מדרגה, קודם כל לעשות על הרצפה. מי שכן, כלל ראשון. כל כף הרגל על המדרגה. רגל עולה. צד שני, שימו ווליום, פתחו את החלונות, שמש, קיצית ותהנו משהו. טייסטו אין דה האוס, קורנה, פינה. רגל ימין שלכם, רגל שמאל שלכם. וואן, ידיים. אם זה קשה, פשוט להניח על המותניים. או טריפל, פרונט. חילוף. שמאל. חילוף. שימו לב שהרגל שנשארת על המדרגה לא מתיישרת. חזה מתוח, ישבן החוצה. סינגל. לך, לך. לך, לך. בטן אסופה. פינה. צד שני. עוד פעם. Ready? Triple. One, two, three. חילוף. Step, step. Small. ורגל ימין שלכם עולה. חילוף. In, in, left. In, in. V-step. Up. תחת ידיים. תעלה על המדרגה. ב-V-step. עוד ארבע. לנשום עמוק, guys. Open chest, shuffle, taka taka, pam pam, one two, לא לעצור, one two, מה? בושה, זה היה רק טריק, תלכו במקום רגע, חפשת פה איזה שעה. רק שנייה, תלכו במקום, חבר'ה. תלכו במקום, פליז. איפה זה? יאללה. קדימה. אוקיי. סקסי, סקסי. אנחנו עם הסקסי, סקסי. בואו נראה. יאללה. דרכו במקום, דרכו במקום. אנחנו כבר חוזרים, אנחנו כבר חוזרים. נו, אוף, מצפן.
רגע. לא, יאללה. רגע, זה לא אמיתי. שנייה, יש לי פה עניינים עם האינטרנט. נו, באמת. איזה עצבים. יאללה, בוא נראה את זה. קדימה. וי-פיי? וואי-וואי? הנה. יאללה, מקווה. כן, רימיקסים 2020, בואו נראה. איפה היינו? טריפל. וי-סטפ. אפ, אפ. אפ, אפ. שפל אגן. גו. 1, 2, הפעם עם היד. שפל, שפל, פתח חזה. בטן אסופה חזק. גב ארוך, ראש מסתכל לכיוון הכוונה, המטרה. Ready? בערך, go, 1, חילוף. חילוף. חילוף, קדימה, אנחנו בסוף של החימום. עוד 4, חזה מתוח, נדרוך על כל המדרגה עם כף הרגל. Ready? Jump, squat, 1, step, step. Step, step. Step, step, או... פשוט להישאר נמוך או להישאר איתי. סטפ, סטפ, סטפ דאג. יופי, מוכנים? קחו נשימה עמוקה וקחו את המשקל לידיים, זה מה שאנחנו צריכים. קדימה וסטפ, 1, משקלים מתחת לכתפיים, סיבוב כתפיים לאחור, בטן אסופה. עולים, יורדים, אין, אפ. בייספ רול, ולעצור את התנועה מתחת לכתפיים. אגן. מי שאין לו מדרגה, לעבוד במקום. אפ, אין דאון, אפ. לעצור את התנועה מתחת לכתפיים. ברך. תעזבו את הידיים רגע. תרימו אותם. יד נגדית לרגל. בום. בום. שמרו על הגב, דרכו על כל כף הרגל, תרחיקו את הכתף מהאוזן. אוי. לך. סטפ דאג. ונשום עמוק. סשן שני, עבר בשלום. סשן שני. עולים, שתי ידיים. לעצור את התנועה מתחת הכתפיים. חזה פתוח. אפ. רגל אפ. יפ. הפעם שתי ידיים. שימו לב שאתם דורכים על כל כף הרגל. תקשפיים, תורידו אותם, תרחיקו מהאוזניים. ני. אפ. עוד 4, 3, 2, 1, step, recovery, קחו אוויר, מאוש, עולים, הפעם ידיים מרוחקות, תרימו חזה, תכניסו סנטר פנימה, תחזיקו את הכתפיים עוד זמן, תעבדו ב-90 מעלות, קו הכתב. תנשום עמוק, להוציא אוויר. ברך. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, left. איי, איי, איי. איזה כיף. עוד סט אחד, גייס. ידיים קדימה הפעם. מוכנים?
Ready? Let's go. One. לעצור את התנועה מתחת לכתפיים, לא לזרוק ידיים. להרים חזה, לנשום עמוק. Up. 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 ברך. Whoop-ba. תחזיקו בטן. לעצור את התנועה. עוד ארבע. שלוש, רגל עולה בקיבוץ בטן. Step touch. Aye. There are many rocks under the way. Step touch, go. Honey. Five steps, עקב ישבן. יד נסית לרגל. לעבוד מבוקר עם איזה משקל כבד. מציע לכם להרים משקל כבד. להרים חזה. ארבע, שלוש. Time. Time for the rhythm. Now stick the head. One. One. I'm going to play with some soft color. Back in the sofa, מעלה דופק. Repine. One. And down. Tip. Up. Up. Repine. And step curl. Tip. One. One. Grapevine. Tip. Tip. רגע. Grapevine. My step. Tip. Up. Up. Grapevine small. One. Tip. Up. ימין. Grapevine. Tip. רגל ימין. רגל ימין, grapevine, one, and two, רגל שמאל, up, up, זהו, grapevine, ימין, עם bicep, רגל, tap וידיים, tap וידיים, שמאל, coordination, ו-up, up, שחרר, שחררו, תוציאו אוויר, אין לי מזל עם המוזיקה היום. אה, זה אותו אחד, יופי. The year is 1940. אתם עם הרגל ימין שלכם על המדרגה. זה הולך לכאוב, ואין לי מה לעשות עם האינפורמציה הזאת. ויש? One, down, down. שימו לב, אני שוקעת מתחת. Something's wrong when you meet with things that haven't happened yet. But it's a glorious day. עומדת קשרת תקופה. לעצור את התנועה. רגל ימין הלכה. Ready? Line. Go. One. עלה. Two. עלה. Three. עלה. Four. עלה. לא לעצור. Five. המוזיקה הזאת, זה לא מה ששמתי, חכו רגע, אני לא יכולה. מצטערת, תלכו במקום, ממש ככה. תלכו שנייה במקום, מה קורה פה? למה זה מקפיץ לי את הפלייליסט? בואו נראה. ומשמור. יאללה, בואו נראה, נו. ארבע, שלוש. שתיים, רגל ימין, לנץ', רק רגל ימין נשארת על המדרגה, שוקעת ללנץ', ידיי בהרחקה, בטן אסופה, שבו יפה על רגל ימין, ברך משקיפה אל הבוהן, חזה מתוח, גב ארוך, בטן קור, נשארת בלנץ', 1, 2, 3, יושבת על הרגל, שוקעת בתוך העקב, מרימה חזה, צומחת מהקודקוד. Go. One. Two. I can't get out of my head. Can't get you out of my head.
ready? ידיים הצידה פעם. הופ! לרדת בהתנגדות. 90-90, תרגישו את הנגדים. ואת הישבן. ready? ושב. שב. יורדים לסלאנץ'. עם המשקל, שומרת על החזה. ready? stay down. מפמפמת, מחברת בין המשקלים. press. שימו לב, הרגל אחורה תומך את התנועה. חוף את התנועה. לא ליישר את הברך. קדימה. מרגישים? כל הרגל על המדרגה. פוש. over my head. עולים למדרגה. go, squat. squat בינוני עד קטן. מרפקים מעל הירכיים. 4. last one. רגל אחור. שב. יושב. יושבת על הרגל אחורה. מרפקים קדימה. ככה זה נראה. דופק גבוה. לא. עוד אחד. צד. לך. לא, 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 לא. יאללה. ready? עולים. up. small. אני עולה ויורדת עם הידיים. ready? up. down. up. down. שבוע לעקב השמאלי. תרימו את התנועה, לא להפיל כתפיים. כל כף הרגל על המדרגה. 8 7 6 5 4 3 2 1 stay. פמפם. חוף. לא ליישר את הרגל קדימה. שב ולנג'. 90 מעלות. מרפקים מתחת המשקולת. חזה פתוח. עוד 4. עוד 3. עוד 2. אף לעלות. סקווט. קצת יותר גדול. שימו לך רגליים שוות. עוד יותר נעבור. חזה פתוח גז. נוציא אוויר. טאנס. רגל. טריפל, שב על רגל ימין. 1, 2. פמפם את הטרייספ. יד אחורית. לסגור מרפקים. עגל. עגל. שוב. ready? טאן, לך. אוקיי. בואו נעלה על המדרגה. יורדים לבדליף. יש עד הברך ויש יותר עמוק. בכלל בדליף. מה זה? מה זה בדליף? זה תרגיל שגורם לנו לבנות כוח, לגייס כוח. זה תרגיל שככל שאתם תרדו יותר עמוק, ככה תגייסו יותר יחידות מוטוריות. אוקיי? אז יש לי דאון. בייסק. דדליף. יש דדליף עד קו הברך. פה. אנחנו לא מגיעים לסוף המטרה. פה. כן. תרימו חזה. יושבת על העקבים, מרימה את החזה.
ותרגישו את השרשרת האחורי. להרים, להדק בטן. ו-one, lunge, bicep. deadlift, lunge, bicep. תפשטו את הרגל לא יותר מדי. תלמדו את המוח להיכנס ל-90-90. down, one. ולשקוע בתוך העקב של הרגל שנשארת. down, ו... one, left. מנוחה. כל כבוד. תניחו רגע את המשקל. אני רוצה כמה פוש-אפים וג'אמפ. ready? one. שולחת. טרייסט. ו... אחת. שולחת רגליים. כופפת מרפקים. אמצע. אחת. טק-טק. להניח. יורדת. טק-טק. לעלות. זאת האופציה. אולי שרתי. יו. רייסט פוש-אפ. ושחק. יופי. תורגו בסלון. שתו קצת מים. לא יותר מדי. יאללה, בואו נחזור. קחו את המשקולות. מסובב את המדרגה. עולה. Ready? Up. Down. Up. Down. מחברת. מעל החזה. Up and down. Up. החליטו איזה רגל מתחילה. עוד ארבע. שלוש. שתיים. ו... וואן. נוחתת. אפ. נגיעה קלה. שם. הרחק. רק רגל. שמאל. היא לא מתיישרת. סופג את המשקל. אי. יושבי בשקוד. דופים החטא. פלטת לתקרה. הלו! הלו! שם ו... רק תסתכלו שהרגליים שוות. עוד ארבע. עוד שלוש. עוד שתיים. עוד אחד. שם. לזוז. ואיך לא עובר בקצת הרגל. אמצע. ready? להפריד. go. one. watch. הברך לא עוברת את כף הרגל. אין. ימין. נסגור את המרפקים. one. let's go. די! עוגת הפוזים עשיתי בלילה! חייבת לשרוף אותה. יכלתי את כולה. אמיתי. Let's go. ו... last one. ready? side to side. שם. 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 אני מגיעה לתקרה. שם. תרום אותה את הימנת. ו... לך. מוזיקה בריצה! קדימה. חד, חד. צד שני. ready? go. up. and up. and up. פרטתי בנהדה, לא. אנחנו נעשה אותו דבר. שמאל, ימין, שמאל, אפ. קדימה, קדימה.
4 3 2 1 מי שקשה לו לוותר על המשקל רגל מקבילה שבע אחורה עוד 4 עוד 3 מוכנים? Ready? Let's go. 1, 2, 3 Still a grind. Go. 1 רגליים שוות. ואיך לא עובר בצפת הרגל, גייס? יותר עמוק! ו... Let's go! וואי, זה כיף. לשמאל. אל תוציאו מרפקים. אחד. עוברים. שם. אפ. לשקוע. מי שלא רוצה להקפיץ את המשקל זה גם בסדר. להרים חזה אבל. דן. מנוחה. נדל לתחת. זה כיף. מגילים בכיף. יופי. מוכנים? קדימה. שוו. שוו. נשאר נמוך. ארבע. שלוש. שתיים. אחת. ל. תכף אני מראה את האופציה. האופציה היא פשוט לעלות ולרדת מהר. רגל רגל. חזה מעלה? נשאר. טוב. זאת האופציה. או? יופ. שם המוגל. בטן קור. ארבע. שלוש. שתיים. אחת. לא. מוכנים? עוד אחד. Ready? Let's go! One. שעור נמוך, guys. קדימה, קדימה. שעור נמוך. One more? Yes! Yes! בואו נזיז את המדרגה. זה דו משטיח כל המזרון. קדימה. מתחילים במידת 6. Let's go! תרבו את כל הציוד הנלווה. זה פה לידינו. פוש-אפס. דורות של החריות, ידיים מחוץ למזרון. שימו לב, אני שופט לקו החזה, מרפא, סליחה. אז יש לי שני פוש-אפ ושלושה חצאים. וואו. 3, 2, 1. נגל. בטן פנימה, ראש מעלה. עלה שוב כאר שפשטל מנוחה עם הבומרת על העמות על העמות רגל קרובה
אפ. להחזיק חזק את הבטן. שימו לב שהרגל נעצרת בישבן ולא בגב. מרחיקה את הכתפיים האוזניים. בורשת חמות, מרחיקה את הבטן, סוגר את הגב. וקטנים. פמפמו את הישבן. ישר תוכל. I'm gonna let you, I'm not gonna let you down. Yes! אין, אין על עבודת רגליים, שתדעו לכם, שריפת קלורית מרבית בגוף, זה עבודת רגליים. Down. ו... ו... שתי תנועות יחדיו. וכל הזמן לסרוק את המנה. היי! אין על כאבת קוסטיק! איזה כיף. אתם רואים? גם לי כואב. אני בן אדם כמוכם. מוכנים? Pump it up. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. תרימו את הגב, שחררו את המוח. שחררו את הישבן. תולל בלילה. קדימה. חזרה לאותה רגל, כן? עלייה לידיים. שיטה, let's go! One, up, down. Don't hurt me, no more. Go. In, up. שימו לב שהיד הנגדית לרגל מאוד חשובה פה, אז תשמרו אותה ישרה, שהיא לא תיפול. וזה לא על חשבון הגב. להרים את הברך. לכיוון הכתף, בגובה כתף, סליחה. אתם מרגישים את הרגל הנגדי, את הישבן הנגדי, נכון? תכניסו בטן. ו... 1. צד. צד. גאות האגן גל. בטן קור. Ready? Stay! זו אגן. את החלק האחורי של הברך. פרוס חמות. 8, 7, 6, 5, 4, 3, up, done. תרימו את הראש. איך השתזבתי? הייתי בים אתמול. בקהונה ביץ'. כולכם מוזמנים לקהונה ביץ'. החוף עם האנשים הכי יפים בארץ. אמיתי. אמיתי, אמיתי. אמא לה ואבא לה. אין על חיפה. אין על ישראל, let's go. Up. עברתי צד. עוד 4. 3. 2. 1. Pump it up, go. 8, 7. מפמפם את הישבן, משומרת על הגב, מפורסת את השכמות, ונושמת לי עמוק. ו-out, in. אוי, תשאירו את הרגל למעלה. סיגרו אגן, תילחמו עם זה. תרגישו את ההחזקה החזקה הזאת. out, in, יורדים, עולים. 1. ישר כופף. And down, and up, ישר, כופף, down, and up. מרגישים את זה? There you go. Keep going, guys. שלטו בכאב. גם בכאב אתם שולטים. ו... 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 go. up, נכה רגל ב-90 מעלות. 4, 3, 2, יושר. אפ. עוד צד, עוד צד, על הכאב. סדרו את האגן, תכניסו בטן. רגל נסחטת. ישבה נסחט. וואפה, עלה. וואו. איך אני אוהבת. מוכנים? Let's go. עולים, יורדים. קופצים מצד לצד. up,
down, jump, jump. Up, down. We be up and safe. Don't even sing me on the door. Get me on my way. Before I come undone. Sing me from the nothing. This, up, down. Touch your fingers up more. One. This, jump. Feel deep or leave. Touch your fingers up more. תרימו את הראש. אוהב, אה? כמו סקווט הפוך. אני מת על התרגיל הזה. בואו נעלה. לא מזמן נשאר לי. אה, זה. דאון דוג. תסתכלו אליי. רדי? אז יש לי. וואן. טרייסטפ. נוגעת. מניחה ברכיים אם זה קשה. טאץ'. גם גב, גם כתפיים, גם בטן קור. Let's go! One. מרפקים אל הצלות. אופציה, סתכלו. צד שני. אופציה. או להישאר איתי. חוף את הרצפה. ותפסו בטן. וחוף. חוב, פעם אחרונה, שחרר. Wake me up. יש? קדימה. סתובבו אליי. מי שלא יכול לעמוד על הברכיים שישב על כיסא. אני מוציאה את הרגל הזאת, כי הברך הזאת היא בשלבי סיום החלמה. Ready? One. Upright row. Define. Ready? There. Rigel back cadena. There. La red beat the dude. The cadena. Go. Fly. Okay. Fly והגוף מוטה קדימה. Watch. Fly. ברך משקיפה אל הבוהן. חזה מתוח. One. Out. Say my name. Very easy. כל הכבוד, גיא. מוכנים? הפעם אותו דבר, פוש אפ. גו. וואן. גו. פוש אפ. אני תופס את המזרון, בגלל זה אני מזה עדיין. פוש. עוד פעמיים, חוף את הרצפה. פוש אפ. פוש אפ. כל הכבוד. קדימה, בואו נשפר על הגב. איזה כיף! חולה לעבודה שלי. אין, אין עבודה יותר טובה משלנו. אין! יאללה. קדימה, מוכנים? שכבו על הגב. קחו את המשקלים. מוכנים? די מעלה. אז יש לי. איי פרס. לחיצת כתפיים חזה. ו... שימו לב שכל הגב על הרצפה, אני נוגעת עם הזרועות. ממש נוגעת. והידיים קצת קדימה. תציירו חץ מולכם. תשתירו, תשתיכו את העורף. קחו אוויר, תוציאו. Fly, go, one, up, שימו לב שאני עוצר את התנועה כמה סנטימטרים לפני הרצפה, כנ"ל שהכפות ידיים באות אחת מול השנייה, שומרת על האינטנסיביות,
אבל ארוכה, פלקסים לתקרה, פוש, רני, שיגל, תצמידו את הידיים, משהו קורה לבטן, תשמרו על הגב התחתון, תרקחו את הברכיים, תעבדו בתוך בחתואה, שחרר, הגענו ליורד. עוד ארבע, שלוש, שתיים, שתיים, let's go! 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, יורדים. קחו את שתי המשקלים, חברו ביניהם או לא. בקו ישר, let's go! 1, up! אז יש לי טרייספ ובטן. מרפקים השקופים לתקרה, לא להזיז את הזרוע. וואן, רגל. טו, עבודה לאיטית, אבל מושלמת. מבוקרת. יש לכם את הזמן לקבוע את טווח התנועה. דאון, אפ, פוש. דאון, אפ, פוש. Down, up, push. Down, up, push. ולהפסיק. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, done. מנוחה. Here's my key. Philosophy. דבר לנו על זמן עוד מעט. A freak like me just needs infinity. איזה כיף. בואו נמשיך, בטן. מוכנים? תניחו את המשקלים בצד. אני מתקרבת לקצה, מרימה את העקבים לכיוון הישבן, מפסק את הרגליים, מרימה את הראש, עולה, פורשת מרפקים, צד, צד, מסתכלת על המתנהל. 8, 7, 1, 1. Again, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, אמצע, קטן, בינוני, גדול, שכב. תעצרו במאית השניית התנועה, ככה שורפים קלוריות, ובונים כוח. 6, 7, again, 1, 2, up, again, ו... אה, איזה יופי. אגן. אה, עלו לפרייסט. אפשר עם מנצל, אפשר גם לא. עדיין, תפיים. כן. 1, 2, 1, 2. Down, up, down, up. ארבע, שלוש, שתיים, שם. איי, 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 בטן.
אני אנשם האנשי טרנס. דרוויש! יאללה, סחסר את הנוקדים. קדימה, על הקריות. שבץ בטן. ולהחזיק סטטי. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, פוש, גו. 8, 7. וסטפ, 1, 2, קדימה אחורה, קדימה אחורה, סטפ, סטפ, אופציה, 1, להחזיק, 1, להחזיק, או להישאר איתי, סטפ, סטפ, קדימה אחורה, קדימה אחורה, בטן אבן, אגן, רגע, רואים את כל הבטן. מוכנים? ג'אמפ, ג'אמפ, אאו, אאו, מי שקשה לו שירי תעמוד. קדימה, אחד אחרון. על העמות. מוכנים? Ready? Let's go. Out. Out. Step. In. Jumping. One. Side. Four, three, two, one. Four. אחרון! טופ! אין! אאוט! אלי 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 בי בי יאללה תעלו יאצת הוא נשימה עמוקה אופן איי, איזה כיף היה לי תרבוש חמות, תפתחו את הכתפיים פוסט הרגל, מתוחה לקוואד רוסה דרך מתחת לאגן לעוד כיף ככה זה נראה מה פרופיל יופי שקמה. I love the way. קדימה, אני אשאיר לכם יום נפלא, אני מודה לכם שהייתי.